אנחנו השבת קוראים את המעמד, הניסיון הגדול של אברהם אבינו, ניסיון העקדה. וזה הזמן, בעת הזאת שעם ישראל ממש נלחם באויביו, להזכיר את ההבטחה שהקדוש ברוך הוא מבטיח לאברהם אבינו בעקבות הניסיון העצום הזה, וכך הוא אומר לו, ויאמר, בי נשבעתי נאום אדוני, כי יען אשר עשית את הדבר הזה, ולא חסכת את בנך את יחידך, כי ברך אברכך, והרבה את זרעך כרוכבי השמיים וככל אשר אספת הים. ועכשיו הנקודה שכל כך משמעותית לעת הזאת, וירש זרעך את שער אויביו. ובמקום הזה אנחנו אומרים לקדוש ברוך הוא, זכור, עקדת יצחק, וקיים בנו את ההבטחה שהבטחת לאברהם אבינו, וירש זרעך את שער אויביו. נזכה מתוך כך, והתברכו בברכה כל גוי הארץ, נזכה לגאולה שלמה, לבניין המקדש, להריץ את כל הארץ, וכן ירצה מהם אמר אמן.